בדיוק כמו שנכנסנו אליו. בחום ובגאווה. אני הולך לשלוח את זה ליוטיוב. מה קרה לבית שלי בדיוק? שכחתי שמורים. אתה מוזמן להתארח בבית שלי עד שהבית שלך יהיה שוב מתוקן. עוד אחד! אני אשמח מאוד במקום עוד ספל פעמה שואב אבק כתוב. הייתי של מודים. כמו שאומרים, כמה טוב שבאת.